אחד האתגרים המרכזיים הוא שארגונים צריכים לייצר אפליקציות פנים ארגוניות כדי לתת מענה לכל מיני צרכים שלהם. לנו בזו יש אפליקציה שנקראת זו קריאטור שמאפשרת לייצר את המוצרים הפנים ארגוניים האלה ולתת מענה לצרכים של אותם מחלקות, אנשי IT או מתכנתים שצריכים לתת את הפתרון ולספק אותו גם באופן מהיר ויעיל. האפליקציות שאפשר לייצר בלואו קוד, נו קוד, מאפשרות להגיע לתוצאות מהירות יותר, לייצר אותם במסגרת שהיא מאובטחת, ובסופו של דבר נחסך כאן גם זמן וגם כסף בדרך אל הפתרון שאותם חברות ואותם מנהלי מחלקות צריכים להגיע אליו. זוהי חברת טכנולוגיה הודית אמריקאית, מאוד מאוד ותיקה. יש לנו יותר מ-55 אפליקציות שמאפשרות לעסקים לנהל את עצמם מבפנים, כל תחום שאפשר לחשוב עליו, החל ממחירות, שיווק, HR, פתרונות IT, ועוד המון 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 פתרונות אחרים.